מצטרפות אלינו שתיים, סגנית השר לשעבר, אבל היום סגנית יושב ראש הכנסת, מדויק, גילה גמליאל, שלום גברתי. שלום. ויושבת ראש מרצ, זהבה גלאון שלום. נתחיל איתך גברתי, כמי שמייצג את הממשלה בדיון הזה, אם מסקרים, מסוקים, מלווים אוטובוסים בדרך כלל בית הספר ב-2014 במדינת ישראל, שנמצאת ב-OECD, נכשלתם. אני חושבת שכאן המצב הוא מצב מורכב, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו מתמודדים מול ארגון טרור. הכל זכור. הכל נכון. מסוקים מלווים אוטובוסים של ילדים לבתי ספר, זה כישלון מוחלט. זה אמור להיות לזמן קצוב, עד שהמבצע יסתיים, השקט והביטחון האישי של האזרחים, כולל בעוטף עזה, השקט יחזור, הביטחון האישי יחזור, והמסוקים כבר לא יצטרכו להיות שם. זו המגמה, זה היעד, ועד שהוא יושג, ימצאו דרכים על מנת כן להגן על התושבים, וכן לנסות ולמקסם את שגרת היום. כלומר, לנסות ולא לפגוע במערכת החינוך עד כמה שניתן, ובסופו של דבר להשאיר כמובן את השיקול דעת להורים, למי שירגישו בנוח לכן לשלוח את הילדים, ומי שלא, ימצאו חלופות על מנת כן לתת להם את הידע והצורך שהם מגיע להם לקבל. לא רק שהם נכשלו, זה כרוניקה של כישלון ידוע מראש. אנחנו מדברים על היום ה-50, זה לא מבצע, זו מלחמה, וממשלה שלא מסוגלת לתת הגנה, קודם כל לתושבי, בראש ובראשונה לתושבי עוטף עזה. ממשלה שלא פינתה את האנשים ולא אפשרה להם חלופות, רק עכשיו הם יזכרו למי שרוצה, זו ממשלה שאינה מסוגלת לספק הגנה. לאזרחים שלה, לתושבים שלה באזור הזה, בכלל לכלל תושבי ישראל, אבל כמובן שאלה שבעוטף עזה הם חוטפים, וזה מצב שהוא בלתי אפשרי, ולכן צריך לעשות כל מאמץ, אבל כל מאמץ, מאוד מקווה שזה יקרה היום, להגיע להסכם הפסקת אש, גם אם זה אומר שישראל צריכה לרדת מכל מיני הבטחות שהיא הבטיחה לציבור, ואני רוצה להזכיר כמה, את יודע, ראש הממשלה אמר, נפרז את הרצועה. היום אנחנו כבר יודעים אני אומרת את זה לצערי, אבל שלא יפרזו את הרצועה. צריך להגיע למצב שמחליטים על הפסקת אש חודש, כפי שמציעה התוכנית המצרית, אני מקבלת אותה, ובזמן הזה יעשו כמה צעדים בוני אמון, כדי שאזרחי ישראל יוכלו לישון בשקט. הוא אמר, אני מבטיח, ראש הממשלה אמר, אני הולך להביא שקט ארוך טווח לתושבי הדרום, שום דבר מזה לא קרה. חכי, לא יכול לקלוט לפני שזה קורה. אבל אם אנחנו ביום ה-50, וזה לא קורה, וכך הבטיח ראש הממשלה, וגם בעמוד ענן, אני מזכירה, וחזרנו גם לצוק איתן, זה לא לעניין. אני חושבת שהמסקנות שהוסקו מהמבצעים הקודמים, זה שבעצם אנחנו לא מוכנים ש... 14 שנה יישובים בכל עוטף עזה סופגים את שגרת יום של מטחי טילים כנגדם, וכאן הוצב יעד, יעד אסטרטגי ברור, נכון, שאנחנו, זהו, עד כאן, כלומר אנחנו לא נותנים יעד להמשך של שגרה מעין זו גם לתושבים בעוטף עזה. אתם אומרים את זה, זה נכון. זה לא אומרים, זאת דרישת המבצע. דקלרטיבית אנחנו שומעים את זה. על כן המבצע לא הסתיים, כי זה היעד המהותי שלו. עכשיו, חשוב לציין שמה שנאמר כאן קודם... אני אומר לך, אני מזועזע מהדיווח של ילנה קוריאל. אני לא מאמין שזה אמיתי, אני מאוד מקווה שלא נגיע לסיטואציה שאני רואה אפאצ'י מעל אוטובוס של אגד, זה פשוט מטורף. זה מטורף לחלוטין, אני חושב שכאן זה בהחלט דבר שהוא על פניו נשמע גם סוריאליסטי, יחד עם זאת צריך לזכור שאנחנו מדברים בזמן המבצע, זה לא הולך להיות שגרת החיה היום-יום במקום, עד שיוסג היה. או שכן, אתה יודע, משהו מתחיל, אתה אומר לעצמך, אוקיי, התחלנו את התהליך הזה, ואז מה, למה שלא זה לא יהיה שבוע או שבועיים או חודש, עד ש... לא יודע, הירי ייפסק או... אני חושבת שראש הממשלה היה מספיק ברור באמירה שלו על יעדי המבצע. אני חושבת שכאן מה שאני מופתעת לשמוע מחברתי, שאני מאוד מוכירה... אבל יעדי המבצע עם שקט ואין שקט. מה היא אומרת לך? תקשיבו, 14 שנה חיו כך, שימשיכו לחיות כך. לא, אני ממש לא אומרת את זה. הרי אם לא... לא שמעתי את זה. אם לא, איך זה נשמע בצורה הזאת? אני אסביר איך. מכיוון שנאמר כאן, זה כבר 50 ימים, בואו נתפשר, כל ההבטחות שנאמרו לציבור, איזה הבטחות נאמרו לציבור? ההבטחה היחידה שנאמרה על ידי ראש הממשלה בצורה נחרצת וחד משמעית ועל ידי שר הביטחון, השקט יחזור. ואיפה השקט? ועד שהוא לא יחזור,
המבצע לא יסתיים. לא, ממש. כלומר, את ההבטחה הזאת, אני אומרת, בהחלט, אסור לרדת ממנה. דבר נוסף שאסור לרדת ממנו זה נושא פירוז הרצועה. אני חושבת שהפתרון היחיד שיוביל בסופו של דבר לשקט לאורך זמן, זה פירוז הרצועה. כאילו כבר ראש הממשלה לא מבקש את זה, אפשר להגיד. בוודאי שזו דרישה, הדרישה הזאת היא דרישה שכן נאמרת לאורך כל הדרך, וזה גם מה שיושג בסופו של דבר. לחברת הכנסת גמליאל, ואני מסכימה בדבר אחד, זה מצב בלתי נסבל ש-14 שנה יש כל פעם מבצע וכל פעם מבצע וכל פעם מבטיחים לנו, הנה אנחנו מחסלים את החמאס, הנה אנחנו מוטטים את החמאס, הנה אנחנו מפרסים את הרצועה, ושום דבר לא קורה. ולמה זה לא קורה? כי אני חושבת שגם ראש הממשלה היום כבר הגיע למסקנה שרק האופציה הכוחנית והצבאית לא עובדת. זה פשוט לא עובד. ולמה אני יודעת שזה לא עובד? קודם כל, יש לנו באמת את המסוקים האלה, ואת הפאצ'י, ואת הנשק הכי מתקדם, והפצמרים הכי פרימיטיביים גורמים לסיוט לתשבי הנורון. אז מה הפתרון שלך, גבירתי? ולכן אני רוצה להגיד. אמר פרופסור משל כאן לפני כמה דקות, בסוף נתניהו יצטרך לדבר עם חלד משל. אז אני, קודם כל, פרופסור משל הוא באמת אחד המומחים הכי גדולים בארץ, לא רק בארץ, הבינלאומיים לנושא החמאס, והוא יודע להעריך הערכות שאני לא בטוחה שאני יודעת כרגע להעריך אותם. עזבי להעריך, אני שואל אם את דוחפת לזה, האם היית ממליצה למר נתניהו, להגיד, אני אדבר עם כל מי שצריך, כולל ארגון טרור. אני אגיד למה אני דוחפת, אני אגיד לך למה אני דוחפת. אני דוחפת לשני מהלכים, א', שיודיעו על הפסקת אש, גם אם שיודיעו להפסקת אש, ואני... יהיו 11 הפסקות אש שחמאס... רגע, אני רוצה להגיד, אבל מה צריך... כן, אבל מה לא היה? אבל מה לא... קודם כל זה נכון. אבל מה לא היה במסגרת הפסקות האש האלה, ואני רוצה להציע אותם עכשיו. שבמסגרת הפסקת האש, שישראל תצביע על כמה מהלכים שהם מדינים, אחד, הכרה בממשלת האחדות הפלסטינית. ממשלת האחדות, רגע, בראשותו של אבו מאזן, ממשלת האחדות הפלסטינית. צריך להגיע למה... ראש הממשלה כבר ניהל מסע ומתן עם ארגון טרור, פעם אחת על גלעד שליט, פעם שנייה על הבנות עמוד ענן. את רוצה להכיר בהם כממשלה בארגון טרור, שהמטרה שלהם להשמיד את מדינת ישראל? אני הצעתי להכיר בממשלת האחדות בראשותו של אבו מאזן, דהיינו, למקסם את ההישגים לאבו מאזן, ומינימום הישגים לחמאס. חמאס חלק מממשלת האחדות, הם לא התעידו, צריך להפנים את זה. שניים, לפעול להסרת המצור בעזה, גם להשפיע על המצרים על מעבר רפיח, וכמובן ישראל, כרם שלום, ארז, כל המעברים האלה. שלוש, לעשות צעדים בוני אמון שיובילו מול הרשות הפלסטינית, שיובילו למהלך מדיני רחב. אבל את יודעת, זה לא... אם זה לא יהיה חלק ממהלך מדיני רחב, זה לא יהיה. אבל גברתי, כדי לפתור את הבעיה שיש לנו בעזה, לא מספיק שאנחנו נרצה את הרשות הפלסטינית, אלא גם חמאס צריך להסכים לעניין הזה. שמתיים ניסו לבצע הפיכה ברמאללה. קודם כל, תקשיבו, בואו נשים רגע, אבל חברת הכנסת גם אם בואו נשים את הדברים לשולחן, חמאס הוא ארגון טרור, רגע, כמה דברים שאני רוצה להסכים איתך. ברשותך, את הנקודה הזאת אני רוצה לחדד, רגע, ואז נחזור. לא, חמאס הוא ארגון טרור. לנקודה הזאת חשוב לחדד. חמאס לא יהפוך לחובב ציון, אבל חמאס הוא חלק מהרשות. ורצה לבצע הפיכה ברמאללה. הם בכלל בעצמם בממשלת אחדות מדינה. אבל אין על זה ויכוח. חמאס, אין על זה ויכוח. את מסכימה אבל שהם ניסו לבצע הפיכה ברמאללה. אבל למה זה לא רלוונטי? כי עדיין אבו מאזן הוא שולט, ואם אנחנו ניתן כוח לאבו מאזן בעזה, ואבו מאזן יהפוך לכוח הדומיננטי בעזה, זה משרת אותנו, אנחנו צריכים להסתכל על זה על מהלך כולל, גם כחלק מהפתרון בגדה. מי שלא רואה את זה ככה, חושב שיכול רק בכוח, זה מה שגרם לתושבי מדינת ישראל. 50 יום במלחמה. אני ממש לא מסכימה עם ההגדרה הזאת. ומשפט אחרון. אתם גם יוצאים נגד העניין של הכניסה הקרקעית, שאני לא מבינה עד היום, אם לא הם נכנסים קרקעית, איך הם פותרים את סוגיית המנהרות. אני אגיד לך מה אני אמרתי לראש הממשלה. אין כניסה בלוקס, הבעיה שאין אסטרטגיית יציאה לממשלה הזאת. אני אשמח לשמוע את העמדה שלך. איך את חושבת שניתן היה לפתור רק בדרכי שיח עם אבו מאזן, שהתנהל לאורך כל הזמן הזה? כלומר, אתם מדברים תמיד על תיאוריות מאוד מעניינות, הייתי אומרת, אבל בפועל, ראש הממשלה, במהלך כל התקופה, ניהל מסע ומתן על ידי השרה ציפי לבני, שזה בעצם היה הייעוד שלה לניהול מסע ומתן עם אבו מאזן, אלא מה? נו באמת. קם בוקר בעיר אבו מאזן והקים ממשלת אחדות עם ארגון טרור, שראינו את יעדיו, אני לא משכתבת את יעדיו, ברגע שהוא הקים את אותה ממשלת אחדות עם ארגון טרור, מדינת ישראל עצרה ואמרה, רגע, אנחנו עם ארגון טרור לא מנהלים מסע ומתן, ואנחנו רואים בדיוק מדוע אנחנו גם צודקים בזה שלא לנהל מסע ומתן עם ארגון טרור. וכשאת רואה את המנהרות שמנהלים כדי לרצוח את האזרחים שלנו, כשאת רואה מה הם מנסים לבצע איזו הפיכה ברמאללה, על מנת לבוא ולהדיח את אבו מאזן שאת מדברת עליו, אבל הגברת גלאון, הסרת מצור, זה מה שאמרת קודם. זה אומר מה, את מוכנה לתת להם נמל, שדה תעופה? עכשיו אני אגיד בדיוק למה אני מתכוונת.
שתי הערות קודם לחברת הכנסת גמליאל. מה מטריד אותי, עטילה, בנקודת הזמן הזו, אחרי 50 יום, שעד רגע זה, ראש הממשלה נתניהו נכנס, אמרתי לו, אין כניסה דלוקס, והוא לא יודע איך הוא יוצא. אין אסטרטגיית יציאה מהמבצע הזה או מהמלחמה הזאת לממשלה. זה הדבר שצריך להדיר שינה מאזרחי ישראל. ולכן, מה אני מציעה? מה זה אומר הסרת המצור? אנחנו צריכים להגיע למצב שאומנם חמאס הוא ארגון טרור, להכיר את המוטיבציה לטרור. איך מעקרים את המוטיבציה לטרור? כשלאנשים אין מה להפסיד, ועוד אחרי ההרג וההרס בעזה, עוד יותר לא יהיה למה להפסיד. אם יהיה שיקום הרצועה, אם יהיה כאן באמת המדינות... שיקום תמורת פירוז. אז אם יהיה שיקום תמורת פירוז ולא יהיה הנדבך הנוסף, שזה מהלך מדיני, זה לא יהיה. אפשר לשלב גם מהלכים נוספים מדיניים. ולכן, בינתיים ראש הממשלה נתניהו לא הולך לשום מהלך מדיני, כי הוא שבוי בידי הימין הקיצוני בממשלה שלו. הוא לא ילך למהלך מדיני ארגון טרור. הוא שבוי בידי... הוא לא צריך, אני לא הצעתי ללכת איתו. אני הצעתי להכיר בממשלת האחדות, ולפעול לשיקום הרצועה, וללכת למהלך מדיני כולל. הם רוצים נמל, את נותנת להם? אני עוד לא נותנת כלום, זה נושא למסע ומתן, יש כמה שיבים. טוב, אנחנו נגד לתת נמל. אני לא הצעתי לתת נמל, הצעתי ללכת... הם בטח לא צריכים לקבל צ'ופרים על עצם זה שהם ארגון טרור. פתיחת המעברים, לאפשר ליותר סחורות להיכנס, ליותר אנשי עסקים לצאת. אנחנו צריכים לאפשר חיים נורמליים. צריך להבין, האנשים בעזה, יש כ2 מיליון פלסטינים, הם לא הולכים להתאייד. שאלה איזה חיים אנחנו מציעים להם שם. אנחנו, חלק מהאחריות שלנו היא גם על החיים שם. השאלה אם התפקיד שלנו הוא להציע להם חיים כשיש להם מנהיגות. שהם okay. יציעו להם חיים. התפקיד של המנהיגות שלי, בעיניי, אני בא בטענות לגילה גמליאל, לא בגלל שהיא לא נותנת לעזתים עוד פיסת לחם, סליחה על הפשטנות, אלא בגלל שה... שמסוקים צריכים ללוות אוטובוסים, זאת הבעיה אבל שלכם. זה חלק, אבל זה בעיה, מאוד... אבל זאת הבעיה לא שלכם. לא אומרת שיש כאן בעיה זה שלום, קשה בהחלט. זה שלום, זה שלום. אבל אנחנו, להבדיל מהארגון טרור שנמצא מולנו, שטובח באזרחים גם שלנו וגם של עצמם, שמשתמשים בהם כמגן אנושי, אנחנו כל מהלך פעולה צבאית שאנחנו מבצעים ברצועה, אנחנו מודדים אותם ב... כבר מזמן. ממש, ממש כן, מזמן ממש כן. בשילוב וצמידות של יועצים משפטיים, תוך כדי ראייה מה אפשר לבצע מול המשפט הבינלאומי, ממש מדוד על מנת במינימום פגיעה באזרחים, ועל כן זה גם נראה כמו שזה נראה, והתהליך גם יותר ארוך. מה זה נראה? 2,000 הרוגים, תראי את הערב, 2,000 הרוגים מכיוון שאת רואה מהכן נרצח דניאל בן ה4. הוא נרצח כתוצאה מזה שהירי ממש יוצא מבתי ספר וממקומות שבהם יש אזרחים. הם מנצלים את זה. זה שהם מסתתרים אחורי אוכלוסייה אזרחית, מה זה אומר עליהם? אנחנו נאלצים במינימום לנסות לפגוע באזרחים שלהם, ולצערנו זה המצב שהוא נמצא כרגע היום. אני, כמו שאני רואה את תמונת המצב, יש כאן התנהלות מאוד מאוד אחראית, מאוד מדודה, שמסתכלת על כל התמונה המלאה. יש פה בעיקר תושבים שהם, הגדיר את המסע כהן, גיבורים. וזו המזל הכי גדול שלכם, שאנשים האלה לא קמו על הממשלה, אחרי חודש או אחרי שבועיים, אחרי זה, ונעמדו מול בית ראש הממשלה כל יום. אני בטוחה שהאזרחים, ראשית, בהחלט צריך כאן לפרגן על החוסן ועל הסולידריות. אין פה עניין של פרגון, יש פה עניין של לתת תשובות לתושבי מדינת ישראל. אז זה בדיוק התשובות, התשובות שמגיע להם. נעים בלימבו, כמו שאמר שר החוץ. מגיע להם שקט. מגיע להם שקט, נכון? מגיע להם להציג את הסאגה הזאת של 14 שנה של לחיות תחת מטחי אש. מגיע להם, וסוף סוף יש פה ממשלה אמיצה הם אמרו, הם אומרים התושבים האלה שחיים שם 14 שנה ואת מפרגנת להם, הם אומרים, עצרתם את צהל, הבטחתם מיתות, הבטחתם חיסול, הבטחתם עתיד חדש, מה עשיתם? ההבטחה הייתה לאורך כל הדרך של פגיעה בזרוע הצבאית של החמאס. אפשר גם להשתלב בשיחה. זה היה היעד, זהבה, מה היה היעד מלכתחילה? אפשר להשתלב בשיחה. קודם כל אני רוצה להעמיד דברים על דיוקם. כשאתה אומר, הבטחתם, בוא נדבר, האוכלוסייה היא מגוונת. יש את אלה שדורשים, תכנסו, תעשו, ויש את אלה שאומרים, לא בטוח שזו הדרך, וגם אלה וגם אלה הם תושבי הדרום. ולכן מגיעה להם ממשלה אחראית ומדיניות אחראית. וכרגע אני רוצה לענות לשאלה, לנסות כאילו את האתגור שהפנית לחברת הכנסת גמליאל על המסוקים שמלווים. אני חושבת שזה להסתכל רק על צד אחד של המשוואה. ואני חושבת שמי שלא רואה את התמונה הכוללת ואומר, איך זה יכול להיות שאנחנו נמצאים במצב שמסוקים צריכים ללוות אוטובוסים? לא, איך זה יכול להיות שאנחנו בנקודת ההתחלה נמצאים במצב שעוד לפני האוטובוסים ולפני המסוקים אנחנו לא פועלים את הפעולות שהיו מנועות מאיתנו להגיע למצב הזה. כשאתה שואל מה זה הסרת המצור, כשאתה שואל מה זה הסרת החנק, כשאתה שואל מה זה המהלך המדיני מול כולם, ולכן אני גם רוצה להשיב לך, מבצע צוק איתן לא החל לפני 50 יום, הוא החל כשהשיחות מול אבו מאזן
פשוט התפוצצו, וזה קרה כי ראש הממשלה לא רצה ליישם את הפעימה הערבית, והוא לא רצה להכיר בממשלת האחדות. עכשיו, למה אני פשוט נדהמת? אני ישבתי אצלך, טילה, באולפן, ואמרתי, אני אחרי החטיפה של שלושת הנערים, אמרתי לראש הממשלה, תראה בממשלת האחדות הזדמנות. עכשיו השר גלעד ארדן אומר, אנחנו צריכים לראות בממשלת האחדות הפלסטינית הזדמנות, זה לא אני אומרת, זה שר בכיר במפלגה שאת חברה בו, שרים אחרים במחיר, פתאום הם מבינים. עכשיו תגידו, אם היו שומעים אולי להצעות שלנו, אולי היינו חוסכים דם, הרג, הרס ואת המצב הזה שתושבי הדרום, באמת המדהימים שיושבים שם נמצאים בו, למה לא לחשוב ראייה קצת? אבל אנחנו חושבים ראייה שבזמן הפנטזיה הזאת של ממשלת האחדות, יש לך שם מנהרות שנבנו על מנת לרצוח את האזרחים בראש השנה, אתם מתגלגלים, אתם לא מנהלים אסטרטגיה, איזה מהלך שבו ניסו להדיח בכלל את אבו מאזן בעצמו ולבצע הפיכה. 90 איש עשו משהו. כלומר, האשליה הזאת, כאילו כמה אפשר כבר לנסות לזרוע אותה בעיני האזרחים. אני חושבת שאני לא מכירה את השיטות שהרים ניסו לעשות הפיכה, אנחנו מכירים את היועצים של ראש הממשלה. אנחנו נמצאים כבר בשלב שבהחלט גם לאזרחים כבר נמאס. נכון, נמאס בממשלה שלכם. הגיע הזמן, לא נמאס בממשלה שלא נותנת ביטחון. מהממשלה שסוף סוף, את יודעת מה, אני מסכימה איתך שבממשלות קודמות זו הייתה תעודת עניות שלא הלכו עם זה עד הסוף. וכאן סוף סוף אומרים, עד שהשקט לא יושג לאורך זמן, לא ייפסק המבצע, נעשה מה שצריך. נתניהו לא אומר את זה, ראש הממשלה חד וחלק, או בדרך צבאית, או בדרך מבצעית, מדינית, או בדרך משולבת, כמו שזה מתקיים היום, אומר את זה חד וחלק. הפנים את מגבלות ראש הממשלה, הפנים את כל המסיבות עיתונאים שהוא ניהל. ראיתי את מסיבת העיתונאים הנלעגת שלו, שבו הוא נזב בשרי הקבינט, מנהל להתחשבנות עם שרי הקבינט במסיבת עיתונאים נלעגת. לא במקרה אתמול, כשפורסמו אחוזי התמיכה בראש הממשלה, הציבור לא קונה יותר את הספינים, לא קונה את התעתוע, פתאום הוא מדבר על אופק. אז הוא קונה את האופק שלכם? אני לא אומרת את זה. הוא קונה את התוכנית שלך? אני לא אומרת את זה, אבל אני עדיין לא בשלטון. אבל אם הייתי בשלטון, יכול להיות שהוא היה קונה את התוכנית שלי. מה שראש הממשלה מוכר לנו היום כרגע, זה הקמול למחלה קשה. ההפך הוא נכון. וגם הוא מבין, הוא מפסיק לשים את הפלסטר על פצע מדמים של כל אזור הרצועה. והבעיה שיש לו שרים בממשלה, כמו בנט וליברמן, שרוצים להכניס אותו לתוך עזה, שרוצים לכרוע. את רואה שהוא מנהל את מגבלות הכוח, אבל הוא לא מותן פתרון. אם מצד אחד בנט וליברמן, ומהצד השני אתם לא מרוצים, כנראה ראש הממשלה יודע מה שהוא עושה. הציבור אתמול נתן לו 38% את הקו האחראי, המדוד, הנכון, הנחוש על מנת להגיע ל... לא, על מנת להגיע להישגים של מבצע שיוביל בסופו של דבר, ואת יודעת מה אני אומרת לך? בסופו של יום, לכשהיעדים של המבצע יושגו, והשקט יגיע לאורך זמן, להוביל שקט וביטחון לאזרחי המדינה, כולל האזרחים ברצועת עזה, האזרחים שלנו בכל עוטף עזה, ובהחלט לכשיושג היעד, אני מאמינה שהציבור הרחב יוקיר את התודה על כך לממשלה. ולך אני אומרת, את יודעת מה? אני אומרת לך את זה כחברה בקואליציה, ואני אומרת את זה חד וחלק. היעד של המבצע מבחינתי זה היעד שהוא יהיה המדד עבור הצלחת הממשלה או לא. ברגע שהשקט יושג, זה השקט שיושג. כן, בבקשה. אני רוצה להגיד למה נכשל. הוא לא יכול להיות כישלון, כי המבצע לא הסתיים. המבצע כבר נכשל. הוא לא הסתיים. הוא נכשל כי אם 50 יום תושבי הדרום לא חיים בביטחה, אז הוא נכשל. זאת ראות אסטרטגית ממדרגה ראשונה. אני רוצה להגיד למה הממשלה הזאת נכשלה. הם חיו ככה ב-14 שנה. אני לא מדברת רק על מבצע צוק איתן. אני לא מדברת על זה. זה כישלון קולוסלי. נכשלתם על 5 שנים. ראש הממשלה בשלטון, 5 שנים. הייתה לו הזדמנות ללכת למהלך מדיני. מה הוא עשה? רגע, אבל הוא לא לבד, גברתי. בואי, גם הפלסטינים, אי אפשר לבוא רק... רגע, אנחנו אוהבים לחוות בעצמנו, וזה לגיטימי וטוב, וזה משפר אותנו. אני רוצה להגיד איפה הוא נכשל. אבו מאזן לא בדיוק חלחץ פה ידיים. לא, רגע, קודם כל, אבו מאזן גמור לא תלית שכולה תחלת, אבל מה לעשות? ממשלה ריבונית לא בוחרת את האויבים שלה, וממשלה ריבונית שהיא השלטת צריכה לדעת איך להתנהל. אז איפה הכישלון? 5 שנים, לא ליוזמת הליגה הערבית. לא לממשלת האחדות, לא לתוכנית מדינית מול אבו מאזן. לא להפיכת הממשלה למדיניות מרץ. מה לעשות? זאת הטעות. אז מה הוא עשה? צריך להבין אבל שבקו... התקרבנות של 5 שנים. שראש הממשלה... בירותיי. הוא קו נכון. ולך אני אומרת, לך שיושגו תוצאות המבצע, אז הוא יסתיים, אנחנו שוב נהיה כאן ונדבר על התוצאות. יפה, אני מקבל את זה. סגור. תזמין אותם. סגור, זהבה גלאון וגילה גמליאל. בירותיי, חברות הכנסת. תודה רבה.
שהגעתם אלינו, ועכשיו אנחנו לפני סיום.